Ils s'appellent Naftali, Chaim et Yehuda. Et comme eux, il y en a 8000 en Israël et dans le monde. לחפש איך אפשר לעזור, איך אפשר לסייע. Disponibles pour les autres à chaque instant. אתה עכשיו מפרסם הודעה על אישה זקנה שצריכה תרופה בבאר שבע. שמישהו יביא לה מהבית מרקחת מרחוב אחד לרחוב השני, 10 אנשים קופצים. הם לא יודעים מי זה, הם לא מכירים אותה, וזה לא מעניין אותם. Et le tout bénévolement, ça va de soi. Yehuda, bonjour. Ce matin, comme tous les jours, vous êtes en train de gérer les groupes de bénévoles de Jérusalem. Oui, de Jérusalem. La plupart, aujourd'hui, on a eu une grande partie de Jérusalem. On a encore une grande partie, pas que de Jérusalem. C'est-à-dire, ça peut arriver jusqu'à Haïfa, Tveria. Maintenant, un petit exemple, on est arrivé maintenant pour reprendre un malade et sa femme, faire une dika pour les fouilles. De Bnei Brak à Safarofé. Je faut envoyer ça à Bnei Brak, chez Mitnevim de Bnei Brak, ils vont le faire. Parce que des fois, vraiment, c'est sur le chemin. לוקח דברים, לוקח אנשים, תלוי במה שיש באותו רגע. אם זה על הדרך, למה לא? זה לא תופס הרבה זמן, זה לוקח בממוצע היומי, יכול לקחת בין שעה לשעה וחצי, זה תלוי בבן אדם עצמו, כמה זמן הוא מוכן להתנדב. On les aide pour être actifs. On a des gens qui peuvent une fois de temps en temps, mais toujours ça nous aide. Depuis le début de l'épidémie de coronavirus, ce sont pas moins de 120 000 missions qui ont été confiées à travers le pays et à travers le monde aux bénévoles de l'association. C'est une personne aidée toutes les 4 minutes et demie. הגענו פה למלון דנייט, והבאנו פה תרומה ענקית של ממתקים לאנשים שנמצאים במלון. צריך להבין שאנשים שנמצאים פה במלון הרבה זמן, חלקם עם ילדים קטנים, צריכים עזרה עם בחוץ. אנחנו מביאים פה כל מה שצריך, אם זה תרופות, אם זה ממתקים, משחקים לילדים, בגדים, בן אדם שהגיע לפה ושכח בגדים בבית. יש לנו צוות ענק של 10,000 מתנדבים בכל הארץ, שעוזר בכל המלונות של הקורונה, וגם לאנשים שנמצאים בבית. אנשים שנוסעים עם הרכב שלהם, או עם אופנוע, עם אופניים, ועוזרים בכל מקום למבודדים. ומתחילת הקורונה הרגשת בארגון שיש איזה גל שני של חסד, גל שלישי של חסד? אנחנו נמצאים בתוך צונאמי. זה כבר לא גל. זה כבר ים שכל רגע מגיע ממקום אחר עוד ועוד אנשים. רק שתבינו מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו חילקנו מעל 120,000 חבילות למשפחות בבידוד. אתה פשוט יוצא על מנת לעזור לחולים שפשוט אין להם שום עזרה וסיוע, אין מי שיגיע אליהם, כי כולם מפחדים מהקורונה. אף פעם לא אומרים לבן אדם, אוי, אין לנו, אנחנו לא יכולים, לא מסוגלים, פשוט נלחמים. גם בנושא של התרופות, אנשים אפילו שזה לפעמים פיקוח נפש, אנשים לא מבינים את זה, אבל אין מה לעשות, אתה חייב לצאת קדימה. ברוך השם, אנחנו זוכים, יש לנו קשר מאוד מאוד מיוחד עם קהילות יהודיות בכל העולם. יש לנו נציגות במאות קהילות יהודיות בעולם, בארצות הברית, באירופה, בדרום אפריקה, במזרח הרחוק, באזרבייג'אן, באוזבקיסטן ובאיראן, ברוך השם. אז במסגרת זו יש לנו קשרים מאוד מאוד חזקים, גם עם הקהילות בצרפת. יש לנו קבוצות של מתנדבים בפריז, בשטרסבורג, בליון, במרסיי, ברוך השם. וכשצריך משהו, לפני כמה שבועות הבאנו תרופה לאחד מגדולי התורה בישראל. הבאנו אותה דרך האנשים בצרפת. Maintenant, on a beaucoup de malades, des gens qui ont des cancers. Maintenant, en ce moment, ils ne peuvent pas prendre les bus. Tiens, à cause du corona, parce que c'est dangereux pour eux, quoi. C'est dangereux pour eux. Même des taxis, c'est dangereux. Maintenant, il y a encore des choses, des familles qui ne peuvent pas sortir de la maison pour acheter du pain et du lait. Alors, on les aide pour amener le pain et le lait à la maison. On est maintenant avec Chaim qui vient juste comme ça. Il était dans le coin, il a appelé pour savoir s'il y avait des paquets à prendre. אני עובד יומיומי, כל זמן שיש לי פנוי בשביל הארגון הזה, אני מתנדב. אני פשוט עשיתי כבר הרבה התנדבויות פה בארגון הזה. מה שנראה לי שכמה שאני ראיתי מהמשפחות שהבאתי להם את זה, זה הביא להם ממש מאוד מאוד הרבה אור בבית, הם מאוד שמחים. C'est pas une chose que tu faut faire des détours. Des fois, tu dis, c'est à la route du travail à la maison. Un petit exemple. Moi, je travaillais jusqu'à pas longtemps à Tarot et j'habite à Baït-Vegan. Il y avait une famille que le bébé, il était à Sharet Tzedek, à la Pagia là-bas. Et chaque matin et soir, je prenais le couple de Neve Yaakov. Ça fait 3 minutes de mon travail. Je ramenais le travail, Sharet Tzedek, je faisais aller. La petite qui était sous couveuse, quoi. עשיתי להתנדב מה שאני יכול, מה שפה באזור של הבית שלי. איפה אתה גר? במאה שערים, בירושלים. יש לנו מוקד בירושלים שפתוח מ-7 בבוקר ועד 11 בלילה.
אנשים מתקשרים אלינו מכל העולם, שנעזור להם. בן אדם עכשיו נקלע לתאונת דרכים, בצרפת, לדוגמה. הוא לא מכיר, הוא לא יודע, תייר. הוא מגיע, לוקחים אותו לאיזה מרפאה שמה, הוא מתקשר, הוא אומר, תשמע, אני לא מבין מה הולך פה, אני לא יודע מה קורה. ואנחנו, ברוך השם, בעזרת המתנדבים שלנו שפרוסים בכל העולם, אתה בטלפון אחד, ולפעמים בהודעה של וואטסאפ, יכול להוציא יהודי מהמיטה, באחד בלילה, הוא קם ונוסע שעה לכל צד הלוך חזור. אני לא חושב שזה משהו מיוחד אצלי, אני חושב שזה משהו מיוחד בעם ישראל, שאיך שאנחנו שומעים על מישהו שנמצא בצרה, אנחנו מיד קופצים. קורה פה, אנחנו נמצאים ליד מלונית קורונה דן איית. במלונית הזאת כבר עברו אלפי אנשים. אני אספר לך שבשבת האחרונה אנחנו חגגנו פה שולם זוכר, משפחה שנולד להם בן, והם חגגו, אשכנזים חוגגים בליל שבת, ואנחנו הבאנו פה את כל הכיבוד. נולד בן לאמא חולת קורונה. ובשבת בבוקר היה פה בחור בר מצווה שעלה לתורה. עכשיו אנחנו גייסנו עוגות ופיצוחים וממתקים וכל מיני דברים כאלה. אתה רואה אנשים פותחים את הלב ומשתתפים בשמחה של מישהו שהם לא מכירים והם לא יודעים. אז אנחנו ברוך השם במלון הזה זכינו כבר עשרות פעמים, חגגנו פה בר מצוות. שבוע שעבר חגגנו פה סיום מסכת. היה פה בחור מישיבת חברון שסיים מסכת והבאנו לפה תזמורת. תזמורת שלמה התגייסה בחינם. לבוא ולנגן, ואנשים באו לשמח ותרמו, מאפיות, תרמו, כל מיני דברים. עם ישראל שופך את הלב. אתה שואל אותי, כמה פעמים ביום יש לי דמעות בעיניים מהכוח הנתינה של עם ישראל? המחנה המשותף הוא מאוד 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 ברור. אנחנו כולנו בנים של הקדוש ברוך הוא, של לעזור ולעזור ולעזור לעם ישראל. כל מי שקצת הלב שלו נפתח לטובת חולים, לטובת אנשים נכים, לטובת אנשים נזקקים, פשוט מיד נותן את השעה היומית הזאת. ונשמח לצרף עוד ועוד ועוד אנשים, זה מה שמעניין אותנו, עוד ועוד אנשים שהצטרפו למעגל ההתנדבות והעשייה. Ici, chaque bénévole est un cours d'eau au cœur de cet océan de Chesed. Am Israël se donnent les uns aux autres. À travers ce merveilleux exemple de solidarité, on se rend bien compte à quel point tout un chacun peut apporter sa pierre à l'édifice et participer à cet élan extraordinaire de générosité.